הקדוש בפרשת תרומה כותב מפורש, אומר הזוהר הקדוש, אם אנשים היו יודעים את המעלה הגדולה של זיכוי הרבים, שלקחת אדם רשע ולהפוך אותו לצדיק, לקחת בן אדם שלעובד את הקדוש ברוך הוא ולהחזיר אותו בתשובה, שיתחיל לעבוד את הקדוש ברוך הוא, אומר הזוהר הקדוש, אם היית יודע את המעלה הגדולה הזאת, היית רודף אחרי זה כרודף אחרי החיים. כמה אדם רודף אחרי החיים? כמה אדם שיש לו חס ושלום איזה חולי, איזה מכה, כמה הוא רודף שיהיה לו חיים, הולך לרופאים הכי טובים, הולך מוציא המון כספים. אומר הזוהר הקדוש, אם היית יודע מה זה מעלת זיכוי הרבים, היית רודף אחרי זה כרודף אחרי החיים. אומר הזוהר, יש מדור מיוחד בשמיים שלא מכניסים שם שום בן אדם, רק המזכה את הרבים. רבותיי, קיים היום ארגון חשוב מאוד שנקרא בעזרת השם, ברשות הרב ירון ראובן שליטה, שם ישמרו ויחייהו, שהוא ברוך השם רחש ליבו דבר טוב. הוא הולך ומקטט את רגליו ממקום למקום, מזכות את הרבים, להחזיר את עם ישראל בתשובה. הוא הולך, ברוך השם, כמה אנשים חזרו בתשובה, כמה אנשים שהיו הולכים עם גויות, ניצלו מתבוללות, אמרו לו, הוא אומר, שכל יום, כל יום מתקשר בן אדם, הוא אומר, שבזכות הדרשות שלו, אנשים עזבו את הגויה והלכו לחיות עם יהודיה. כל יום אנשים מקבלים עליהם תפילים, כל יום אנשים מקבלים עליהם שבת. יש לו אתר באינטרנט, שם צופים מיליון אנשים בכל חודש. וברוך השם, הדיסקים שלו מפורסמים בכל העולם. בכל חודש הוא מחלק 100,000 דיסקים. כל דיסק יש בו 40 שעות שיעורים. כולם נהנים מהשיעורים שלו. מתוקים מדבש ונופי צופים. במדרש שיר השירים, כתוב על הפסוק, דבש וחלב תחת לשונך. אומר המדרש, אם היו דבריך מתוקים כדבש וחלב, תאמר אותם. אם דבריך לא מתוקים כדבש וחלב, אל תאמר אותם. כמה הדברים של הרב ירון ראובן, כמה מתוקים, כמה, ברוך השם, ממלא אולמות. אנשים באים, רק מחכים מתי שהוא יבוא, בכל רחבי ארצות הברית, בכל אירופה. וברוך השם, אנשים, דבריו מתוקים מדבש לא צופים. יש לו ברוך השם מענה לשון. וגם כן, הוא ברוך השם, גם כן עונה לשאלות בהלכה. הרבה אנשים באים, שואלים אותו שאלות בהלכה, הוא עונה, כתוב באבות רבי נתן, אדם שיש בו תורה, שיודע הלכות, אבל לא יודע מדרש, הוא לא טעם טעם של יראת חטא. כלומר, לא מספיק שתדע רק את ההלכות, צריך לדע את המדרשים. המדרשים מלמדים את האדם מוסר ויראת שמיים. האדם שיש בו מדרש ולא אין בו, לא יודע הלכות, הוא לא טעם טעם של חוכמה. אדם צריך שיהיה בו גם את החוכמה של התורה, ידיעת ההלכה, וגם כן שיהיה בו את המדרש, את המוסר. הוא ברוך השם, רב ירון ראובן שליטה, שישמרו ויחייהו, כמה הוא ברוך השם מלא וגדוש, גם במדרש, גם במוסר, גם בהלכות. אנשים מדי יום ביומו מתקשרים אליו ועונה להם בשאלות שהוא מסובכות, שהוא לא יודע, צריך לשאול גדולי תורה, ברוך השם, הוא מתקשר, הוא שואל, כמה פעמים הגיע לבית המדרש שלנו שאלות ממנו, שאלות מסובכות, שצריך עיון, שצריך שאלות של גדולי תורה. כתוב בשולחן ערוך חוש המשפט סימן י', כל תמיד חכם שבא לפניו דין ומורה את הדין מיד, ולא בודק אותו, ולא חוקר אותו, ולא בודק אם באמת ככה הלכה, הרי זה שוטה רשע וגסוע, זה ליבו גס ורע. וזה ברוך השם, הרב ירון ראובן, הוא יש לו שאלות פעמים, שואלים אותו שאלות קשות, שצריך לעיין, צריך לשאול תמיד החכמים, שעוסקים בשאלות חמורות. ברוך השם, הוא מתקשר אלינו, וכמה, ושאנחנו מעיינים בדבר, בודקים את הנושא. אני זוכר פעם, שמעתי מפי מרן עליו השלום, רבנו עובדיה יוסף, זכר צדיק וקדוש לברכה. הוא סיפר פעם
שהיה בא לפניו דין לבית הדין. והשקפה הראשונה היה נראה לו שראובן היה חייב ושמעון הזכאי. אבל מספר הרב, אחר כך שהוא בא לביתו, עיין, פתח ספרים ובדק וכתב את הדברים, ראה שנראה לו בדיוק הפוך, שראובן הוא הזכאי ושמעון הוא החייב. לכן ככה, ברוך השם, כמה פעמים בא לפנינו לבית הדין אצלנו, שאלות בהלכה, אנחנו מעני ברוך השם הדין, פותחים ספרים, רואים, מסתכלים, עד שאנחנו עונים בשאלה כמו שצריך, על פי ההלכה, על פי עיון, על פי בדיקה בספרים, על פי בדיקה בהלכה. וכך ברוך השם גם כן הרב ירון ראובן, שאלות שממש מסובכות, הוא ממש, זה מראה על מידת הענווה שבו. וזה מידת הענווה שיש בו, שהוא לא תמיד סומך על עצמו. אבל שאלות בדרך כלל ששואלים אותו עונה, שאלות מסובכות, הוא מעביר את זה לגדולי תורה. באמת, מי שאני רוצה לומר לכם לסיום, הרב ורבותיי, כתוב הרב פלא יועץ אומר, בערך הצלה, כמה מעלתם של אותם יהודים שמצילים את ממונם של ישראל גדולה, שעליהם אמרו רבותינו, אפילו רקענים שבח מלאים מצוות כרימון. על מי זה נאמר? אומר הרב פלא יועץ, זה נאמר על אותם אנשים ריקים, אומנם הם ריקים, אומנם אין להם, אין להם תורה, אין להם כל כך מצוות, אבל עצם זה שהם הולכים ועוזרים לעם ישראל להציל את העמון של ישראל מיד הגויים, יש להם שכר גדול מאוד בשמיים. ועל אחת כמה וכמה, אם הוא מציל את גופו של ישראל, אדם רואה אדם טובע בים, והוא מכניס את עצמו לתוך הסכנה, נכנס לתוך הים ומציל את היהודי. או באו עליו לחס שלום איזה מחבלים, בא בן אדם בתושייה, בכוח, והציל אותו מיד המחבלים. כמה שכר יש לו שהוא הציל את הגופו של ישראל. הוא מסיים הרב פלא יועץ ואומר, על אחת כמה וכמה, כמה שכר יש לו אותו בן אדם שמציל את הנשמה של היהודי. וזה הרב ירון ראובן ברוך השם, כמה מציל נשמותיהם של ישראל. לכן אנחנו קוראים כל הציבור לתמוך בו, לעזור לו, לסייע לו. כל העוזרים והמסיעים יבורכו מפי עליון, תזכו לחיים טובים ושלום. כן יהי רצון ונאמר אמן.